סעו לאט, כתבה ריקי זקן. למכוניות יש מראות, מחוץ לאוטו ובתוך. כך ניתן לראות מה קורה ימינה, שמאלה ומאחור. אבא, אמא, סעו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור. התבוננו סביב. אל תנהגו אם אתם עייפים. זה מסכן אותי. והכביש מסוכן, יש נהג ממהר ונהג חולמן, יש חוקים לתנועה. אבא, אמא, סעו לאט, גם כשגשם, גם כשחם. אל תשכחו, אני יושב מאחור, אתם חייבים עליי לשמור.